אני לא מופתעת מהאנשים שנמצאים פה, אבל אני חושבת שעכשיו ציבורית ביטלנו סופית את המגזרים ואת המחנות בבית שמש. ועל זה אני קודם כל רוצה להגיד כל הכבוד. הרגילו אותנו שיש מאבקים, הרגילו אותנו שצריך להיות ניכור, הרגילו אותנו שיש כוחנות, הרגילו אותנו שיש עסקנות. אני נמצאת פה במרכז שכונה ג' עם ציבור מדהים שחלקו מלווה אותי מהיום הראשון שלי במסע הזה, כדי להגיד מגיע לנו הרבה יותר. אנחנו לא שסועים ולא נאבקים. בדרך למטה שאל אותי איזה תושב, נציגה של איזה מגזר את? אתם יודעים מה עניתי לו? אני נציגה של האנשים, אני נציגה של בעלי.